אנחנו נמצאים במשנה, מסכת שביעית, פרק ג', משנה ט'. פרק ג', משנה ט'. כן. למדנו במשניות הקודמות באיזה אופן מותר לאדם להוציא אבנים מהשדה שלו, וזה לא ייראה שהוא מכשיר את הקרקע שלו לזריעה. כשאדם מוציא אבנים מהשדה, אז זה נראה כאילו מכשיר את הקרקע שלו, הוא רוצה לחרוש שם, אז הוא מסכל, סכלו מאבן. אז באיזה אופן מותר לו להוציא אבנים מהשדה? אז למדנו באיזה אופן מותר לו, אם יש שם גדר, או שיש שם אבנים שזה זעתן המחרשה, או שזה אבנים גדולות שבשביל להרים אותם צריך שני בני אדם. אומרת המשנה, אבני כתף באות מכל מקום. אבני כתף זה אבנים שבשביל להרים אותם אז הוא צריך לשים אותם על הכתף. אז אבנים כאלו מותר לו להוציא גם מהשדה שלו. למה? מפני שכשאנשים יראו שהוא בשדה שלו הוא מחפש רק את האבנים הגדולות, וכשהוא מגיע ליד אבן גדולה, אז הוא מעמיס אותה על הכתף ולוקח. אבל כשהוא לוקח אבנים קטנות, אבנים רגילות, אז הוא לא לוקח. אז מה אנשים יגידו? הבן אדם הזה רוצה לחרוש את השדה שלו? לא. אם היה רוצה לחרוש את השדה שלו, אז היה עובר סנטימטר סנטימטר, וכגדון כגדול תשמעון. קטן וגדול הוא מוציא. אבל כשאתה רואה שהוא מוציא רק את האבנים הגדולות, זה סימן שהוא צריך את האבנים הגדולות לבניין ולא לחרישה. ולכן אומרת המשנה, אבני כתף באות מכל מקום, אפילו אם זה שדה שלו. יש לו גם לחקלאות עושים את זה? כן, אתה יודע, כמו שאתה עושה בדרך ירושלים, אתה יודע את הטרסות, שבונים מדרגות, מפלסים, מפלסים. אם יש אבן גדולה, אז דווקא אבן שולחת את הטרסה, והוא כאילו מכשיר את השטח לחקלאות. כן, אבל מרכז השדה הוא מרכז השדה. הפנה את מרכז השדה, הפנה לו... זה חוצב שם, לא? זה חציבה, לא? יש גם אבנים גדולות שם, אבל השאלה היא בבנייה הזאת שהיא בתוך השדה היא כמו בנייה שאנחנו רואים שהיא לא אבן גדולה כאלה צפלווה בו, כאילו אבן, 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 אם גדולה הייתה ששתה חשבים... כל מיני הבעיות, אתה יודע שם, גדולה, אבנים משתנים. אבל אם גדולה הייתה ששתה חשבים... מה אתה נקטנות או גדולים? זה נקרא גדר, ולבנות גדר אנחנו נראה בהמשך. זה המשנה הבאה, אדם שרוצה לבנות גדר. והקבלן, אני ממשיך את המשנה, פרק ג' משנה ט', והקבלן מביא מכל מקום. מה זה קבלן? קבלן של בניין. אז למה נקרא שמו קבלן? שמקבל כסף. שעובד בקבלנות. הוא צריך לגמור את הבניין, ותגמור, תקבל כך וכך. לא עובד לפי ימים או לפי שעות. זה קבלנות. אז הקבלן, כיוון שכולם מכירים אותו שהקבלן הזה הוא בונה בניינים, אז לא יחשד... כתוב לו על האוטו. מה? אז לא יחשדו בו שהוא בונה, שאת האבנים שהוא לוקח, הוא לוקח את זה לשם בניין, ולכן הקבלן מכל מקום. ואלו הן אבני כתף. מה זה נקרא אבני כתף? כל שאינה יכולה להינטל באחת יד. דברי רבי מאיר. רבי יוסי אומר, אבני כתף כשמן. כל שהן ניטלות 2-3 על הכתף. מה זה נקרא אבני כתף? מחלוקת רבי מאיר ורבי יוסי. לדעת רבי מאיר, כל אבן שאתה לא יכול לקחת אותה כאחת יד, זאת אומרת, כשאתה פושט את היד, תודה, כשאתה פושט את היד, אתה לא יכול להרים אותה, אלא אתה צריך ללכת ולתפוס בשתי ידיים, זה נקרא אבן כתף. גם אם כשאתה תיקח
תיקח אבן אחת, אתה יכול להרים אותה לבד, לא משנה, אבל אבן אחת, אתה לוקח אותה, ביד אחת אתה לא יכול, אתה צריך שתי ידיים, זה נקרא אבני כתף, זה נקרא אבנים גדולות, מספיק גדולות, בשביל שיוכיח לנו שאתה לא מתכוון לחרוש פה את השדה שלך, אלא זה בשביל לבנות את זה באיזה מקום. רבי יוסי אומר, אבני כתף כשמן, כל שהם ניטלות 2-3 על הכתף. זאת אומרת, אין עניין דווקא לקחת אבן אחת, אלא אפילו 2-3 ביחד, אבני כתף כשמם, שהוא לא יכול לקחת, אבנים כאלו בדרך כלל מעמיסים על הכתפיים, כמו בלוקים, מעמיס על הכתפיים ולוקח. אבל זה סותר מה שלמדנו. את מה? אם אמרנו שפנים רק אבנים שנותנים עוד בשתיים. איך? אנחנו למדנו שנותנים לשדה, רק כבונים שנותנים אותם בשניים. איפה למדנו? בשניים. יש גם שתיים שבסוי שניים. מצוין, אתה שואל. מעירים את זה פה. במשנה... איפה אתה קורא? אני מתכוון על משנה ו'. בסדר, הוא הדין. גדר שיש בה 10 אבנים של מסוי 2-2. יש לבן אדם הזה גדר של אבנים, מסוי 2-2. זאת אומרת שצריכים שני אנשים בשביל לפנות את זה. והוא רוצה לפנות עכשיו את הגדר. יש לו גדר, והוא רוצה לרוקן אותה, להוציא את הגדר. האם יש חשש שמא האנשים יחשדו שהוא רוצה לזרוע במקום הזה של הגדר? אז במשנה כתוב, גדר שיש בה 10 אבנים של מסוי 2-2, הרי אלו ינטלו, במשנה ו'. אם האבנים הן גדולות, בשיעור כזה שצריכים שני אנשים בשביל להרים אותם, אז מותר לטלטל אותם. משמע, שאם זה פחות, אז אסור להוציא בגדר. וכאן אנחנו לומדים שאבני כתף באות מכל מקום. אם זה אבנים בגודל של כתף, אז מותר לקחת אותם מכל מקום, אפילו מהשדה שלו. ולא יחשדו שהוא חורש, כיוון שזה אבנים גדולות מספיק. במשנה הראשונה זה פירוש, מחבר פירוש המשנה הראשונה, אז הוא כותב ככה. משום דאמרין עליה לגבי גדר, אם יש שם אבנים של מסוי 2-2, מותר ליטול גם הקטנות על ידי אלו. ומשמע שאם הן פחות ממסוי 2, אז הן לא מתירות את הקטנות, אבל את עצמם הן מתירות. והשתא דאמרין עליה אבני כתף מתירות את עצמם, סביר אלי לרבי מאיר, היינו אם הן פחות ממסוי 2, אבל למסוי אדם אחד, שאינה יכולה להינטל באחת יד, וצריך לטלה בכל כוח בשתי ידיו או על כתפו, אבל שתיים אין יכול לטול בשום צד, וזה נקרא אבני כתף. רבי יוסי מתיר, אפילו אם יכול לטול 2-3, שלא אמרו אבני כתף, אלא אבני. זה דקדק ממה שכתוב, אבני כתף, וזה דקדק, זה דקדק עם זה שכתוב, אבני כתף. משמע של הוא לא יכול להרים שתיים. וזה דקדק מזה שלא אמרו אבן הכתף, אלא אמרו אבנה, משמע אפילו 2-3. טוב, איך נתמודד עם הגדר? גדר שיש בה 10 אבנים, אז דווקא אם זה אבנים שהם מסוי 2-2. זה פחות ממסוי 2-2, אז אסור. ופה אנחנו אומרים, אבני כתף,
כזה, לא... יש את האדם ולנחה. אבני כתף מתירות את עצמם. סביר אלה לרבי מאיר, ראינו, אם הם פחותות ממסוי שניים. אבל הם עושה אדם אחד. ככה. כשאנחנו אמרנו למעלה שגדר שיש בו 10 אבנים של מסוי שניים שניים, אז מותר לטלטל. מה מותר לטלטל? רבנו עובדיה מברטנורה כותב שם שמותר לטלטל אפילו את הקטנות שבהם. אפילו אם יש שם אבנים קטנות פחות ממסוי שניים שניים, מותר לטלטל. כיוון שאת זה התרנו, התרנו גדר שיש שם אבנים גדולות, אז אפילו את האבנים הקטנות מותר. כי האבנים הגדולות מוכיחות על הקטנות. אגב, הגדולות זה לא רק עכשיו, כשאין אבנים גדולות כאלו, אז יהיה אסור לטלטל את הקטנות. אבל את האבנים הגדולות, אין אבנים גדולות בגודל של אבני, בגודל של מסוי שניים שניים. אבל פחות מזה, אבני כתף יש. אז את האבני כתף יהיה מותר, אבל את האבנים הקטנות, הגולות, זה יהיה אסור. רק אם יש גדולות. רק אם יש גדולות. זה יהיה ההבדל בין גדר, ששם הצרכנו שיהיה גודל של מסוי שניים שניים, לבין אבני כתף. לכן, אבני כתף באות מכל מקום. כי מי שיראה אותך, אז הוא יראה שאתה, הוא יבין שאתה לוקח את זה בשביל בנייה. אבל אבנים קטנות יהיה אסור לך. כי אבני כתף זה לא ראיה מספיק על האבנים הקטנות. מתי תהיה ראיה על האבנים הקטנות? כשזה מסוי שניים שניים. כן. יפה מאוד, הערה מצוינת. טוב, הלאה, איתמר, תקרא משנה י'. בונה גדר בינו ובין רשות הרבים, מותר להעמיק עד הסלע. מה יעשה באפר, צולבו ברשות הרבים ומתקנו, דברי רבי יהושע. רבי עקיבא אומר, כדרך שאין מקלקלים ברשות הרבים, כך לא יתקן. מה יעשה באפר, צולבו בתוך שדה או כדרך שם זבלים, וכן החופר בו בשיח ומערה. אדם שרוצה לבנות גדר בינו ובין רשות הרבים. אם הוא רוצה לבנות גדר בינו לבין החצר של חבר שלו, אז זה אסור. למה? כיוון שאנחנו חוששים שמא במקום שהוא חופר, באמצע העבודה ימלך בדעתו, הוא יתחרט, והוא יחליט שהוא רוצה לחרוש שמה. הוא יראה האדמה כל כך רכה שמה, אמר, חבל על העבודה, במקום לשים פה יציקת בטון של גדר, אני עכשיו חורש פה. עושה פה ערוגה שלמה של פלפלים או עגבניות, זה משובח ביותר. למה לא? אז נמצא שהוא עובר על חרישה בשביעית, לכן זה אסור. אבל כשהגדר שהוא רוצה לבנות זה בינו לבין רשות הרבים, אין דרך לזרוע סמוך לרשות הרבים. בגדר, בגבול שבינו לבין רשות הרבים, אין רגילות. אז איך? כי זה יכול על זה. אולי. אפשר, ידרכו לו. גם אם הוא ישים גדר, אין רגילות. הכיוון שאין רגילות, אז אנחנו לא חוששים שמה באמצע החפירות הארכיאולוגיות שהוא עושה שם, אז הוא יבוא ויגיד, טוב, אני רוצה עכשיו לזרוע פה. לכן, אדם שרוצה לבנות גדר בינו לבין רשות הרבים, מותר להעמיק עד הסלע. לא חוששים שמה, זה עד הסלע, דיבר הכתוב בהווה. בדרך כלל הרגילות היא שבן אדם מעמיק עד הסלע, ועל זה הוא עושה את המעמיד, את הגדר שלו. לכן מותר, אבל בינו לבין חברו אסור. מה יעשה באפר? מה העניין של המדבר? הוא יבוא לזרוע שם. במקום שהוא חופר. משהו מפנה או לא? לא, עכשיו הוא רוצה לעשות פה גדר. סתם, רוצה לבנות גדר בינו. כן, צריך לעפור על הסלע, אבל יש פה אדמה טובה, אבל לא נראה לי שאדמה אדמה טובה. יש לו עומק ושתילה. מה יעשה באפר? מה עושים עם האפר? לא רוצה משתנה. היו מוכרים אפר. בינתיים, הרי הוא חופר גדר בינו ובין רשות הרבים. אז הוא חופר. אחרי זה הוא יחסה, ישים את היציקות, לא יודע בדיוק מה הוא איזה. בינתיים, מה יעשה עם האפר? ערימה. איך? ערימה. איפה ערימה?
האם מותר לו לשים ערימה? מותר לו? זה הרשות של אבא שלו, הרשות הרבים. מותר לו לשים את האפר ברשות הרבים? מה זה מקום של אנשים? רשות הרבים זה מקום של אנשים. רשות הרבים זה מקום של אנשים. זה מקום של כולם. מה יעשה באפר? צוברו ברשות הרבים ומתקנו. אז טוב, אז רבי יהושע אומר, ככה רבי יהושע אומר, רבי יהושע אומר, יש שם משנה? יש שם משנה? מה יעשה באפר? צוברו ברשות הרבים, אז בינתיים, עד שהוא יתקן את הגדר שלו, אז הוא את האפר ישים בפינה ברשות הרבים, ואחרי זה מסלק את הכל ברשות הרבים, מתקן, מוריד שם את הערימה. זה דברי רבי יהושע. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא אומר, כדרך שאין מקלקלים ברשות הרבים, כך לא יתקנו. כדרך שאין מקלקלים ברשות הרבים, כך לא יתקנו. זאת אומרת, רבי עקיבא אומר, להעמיד ערימה של עפר ברשות הרבים, זה פשוט שאסור. זה אף אחד לא הרשה לו, זה לא של אבא שלו, רשות הרבים זה רשות של כולם. אין לך רשות להעמיד ערימה של עפר ברשות הרבים. ולא רק זה רבי עקיבא בא ואומר לך, רבי עקיבא אומר, אפילו אם אתה עובר ברשות הרבים, ואתה רואה שיש שם אבנים, אתה רואה שהאדמה לא ישרה, אתה אומר, טוב, אתה בן אדם כזה טוב לב, אני אלך אביא את השופל שלי לפה, יחפור, ישים לבינתיים ערימה בצד, ואחר כך אני אתקן. גם זה אסור לך. אבל אני רוצה לתקן, נכון, אבל עד שאתה מתקן אתה מקלקל. הרי הוא רוצה לחפור קצת ברשות הרבים, ליישר, להעמיד ערימה, אחר כך הוא יפזר בצורה שווה. בינתיים אתה מעמיד ערימה ברשות הרבים, אתה מקלקל. זה מי ירשה לך? היי, תגיד, אבל אני עושה את זה בשביל תועלת רשות הרבים. אם בדין מינו אותך, אתה ממונה מהעירייה, מהמלך, טוב, בבקשה, אתה הממונה, יש לך רשות. אבל אם אתה לא הממונה, סתם בן אדם רוצה לבוא, לעשות איזה קלקול ברשות הרבים, אפילו על מנת לתקן, זה אף אחד לא הרשה לו. זה דעת רבי עקיבא. אז ממילא אומר לך רבי עקיבא, מזה תלמד, פשוט שבן אדם שרוצה לחפור בשדה שלו, אסור לו בינתיים לשים ערימת עפר ברשות הרבים, להגיד, טוב, בינתיים, עד שאני אשים את הזה, אני כבר אמצא דרך. מה פתאום? פשוט שאסור. אין יותר. אז מה יעשה באפר? או, מצוין שאלת. אז מה יעשה באפר? צברו בתוך שדהו. אבל כדרך המזבלים, כמו המזבלים שראינו, שלוש ערימות לבית צאה, אם זה בית צאה, מקום של 50 אמה על 50 אמה, אז צריך לשים שלוש ערימות, או שיגביה שלושה טפחים, להעמיק שלושה טפחים, כדי שיהיה ניכר שהוא לא שם שם ערימה כדי ללכת לפזר את זה אדמה, לפזר אדמה בשדה שלו, שלא יהיה ניכר, באופן הזה יהיה מותר. מה יעשה באפר? צוברו בתוך שדהו כדרך המזבלים. וכן החופר בור ושיח ומערה. סתם בן אדם שחופר בור, שיח, מערה, בסתם ימות השנה, בלי קשר לשנת השמיטה. והוא רוצה להוציא עפר מהבית שלו, לבינתיים ישים במדרכה, אחרי זה הוא יחזיר מחזרה. רבי יהושע אומר מותר, רבי עקיבא אומר אסור. וההלכה כמו מי? רבי עקיבא, לא? הלכה כמו רבי עקיבא. הלכה כמו רבי עקיבא? גם ברשות הרבים הוא רוצה לחפור בור מים לתוך רשות הרבים, צריך לסחוב את העפר עד לביתו. מה? אם הוא לא ממונה. אם הוא ממונה... בן אדם רוצה לעשות טוב לציבור. הוא הולך וחופר כמו שהיה... מי היה? לחוניה חופר שחין. בעצם להחזיר את כל העפר לבית. למה? הוא ממונה. אם הוא ממונה, הוא לא חייב. אנחנו מדברים באופן שהוא לא ממונה. סתם עבר שמה, אומר, אני אעשה טובה. תעשה טובות לא על חשבון בני רשות הרבים. למה? ככה, מה זה למה לא? טוב לאנשים. תעשה טובה, כן, אבל לא על חשבון השני. לא
חשבונת מחר. בשבילך, אתה מבין שזה טובה, אבל אחרים מבינים שזה קלקול. והממונים לא מבינים שזה טובה או קלקול. אין בעיה, תלך לממונים, תראה מה הם אומרים. אם הם יגידו לך באמת שצריך לתקן, תתקן. בבקשה, נתנו לך אישור, בסדר, תעשה. אבל כל זמן שלא נתנו אישור, מה פתאום שתעשה? הלכה כמו רבי עקיבא, זה באמת מעניין, בן אדם יש לו איזה ערימת עפר, רוצה לומר, טוב, לבינתיים עד שאני אבנה, אני אשים את ערימת העפר הזאת במדרכה. לפי מה שכתוב כאן, אסור לאדם לעשות את זה. הם לא חולקים אם מותר או אסור לו לחפור את הבור, אלא מה יעשה עם העפר? לא. איפה יעשה? מה יעשה בעפר? עכשיו אנחנו באים לדון. אדם עשה חפירה בבית שלו. האם מותר לו לשים בינתיים את העפר ברשות הרבים או לא? לפי רבי יהושע מותר, לפי רבי עקיבא אסור. מה תעשה? תביא מחולה, שפוך את הכל לתוך המחולה. ככה יוצא. פעם אנשים שהיו בונים בתים, זה שהיה בונה ראשון היה סתם תזורי לשני. השני היה סתם מתחיל לראות בונה אצל האוטר השלישי. הלאה. ככה זה היה מתגרגיל עד שהאחרון יכול לדעת כולם. כן. זה כל מקום ככה, אבל היום השתנו ה... היום חייבים אותך, לוקחים לך כסף מההתחלה, לפני שאתה מתחיל לבנות. לוקחים לך כסף מהכסף. לא יודעים כמה נעבור לפחות לבנות השלו הבניין מהמגרש שלהם. אתם יודעים? כן, עושים חשבון, אתה יושב לב על המסכות שלהם, שאתה... כלומר, שאתה גם על ההצלה, שאתה חדלי של הקירות, הכל? חייבים לך למסור את הסבל הזה, את המסור את הבניין הזה, לאתר מיוחד. אתה חייב להבין, רשימה כמה טון נעבר, אני תצטפק 21 טון. בית הוא יש לו חמש טון. ועברתי אפילו יותר. מהטיח, בכל דברים כאלה, מסתבר לך המון. אתה חייב להביא אישור שמסרת. כדי שזה לא נשאר. ולמי אתה מביא את האישור הזה? לטופס 4. לא יכול לקבל טופס 4. הוא עשה כאילו? לא, לטופס 4. לשיגמים. היום זה כבר לא שיגמים, זה כבר המועצה. המועצה זה 70. מה זה, רשום שם הכמות של הפסולת? כן, מראש, כשאתה מגיש את התוכנית ליישוב, אז אתה הולך לאתר, אתה עושה חשבון של המסחרות שלו, ואתה צריך לספק לי 21 טון. אתה צובר את הקבלות, כל מה שקנית בחולה זה X טון, שהוא מבין לך כמה טון סתם, ואז אתה מקבל... כמה לוקחים על טונה גם דבר כזה? לא זוכר. 300-400 שקל, כל מוכנה. המועצה גם. לא, המועצה אתה משלם לה בראש חלק מהנתרה של התשלום של הכל. רק הביוב שלה ב-25. רק בארץ שלנו, בית שחיטה להם כסף. כל דבר. הביוב אתה משלם להם כל חודש. על הביוב שלה, על הביוב, אגרה על ביוב ראשונה, 25,000 שקל. זה תשתית שעשו לך. זה פיתוח. ועל מה אתה משלם כל חודש? ועל מה אתה משלם כל חודש? איזה החזקה של מה? יש לזה הרבה החזקה. אתה משלם בשנה זה 1,500 שקל. 1,000 שקל. נו, יותר מ-1,000. אתם יודעים, שהיה בירושלים, היה איזה רב אחד, היה עובד השם, היה צדיק גדול. בקיצור, הבן אדם הזה, כשהיה מבוגר, לא היה כל כך מבוגר. זה לפני כמה עשרות שנים. הרופאים גילו לו איזה משהו ברגל, אמרו לו שצריכים לקטוע לו את הרגל. השם ישמור. קטעו לו את הרגל. אחרי שקטעו לו את הרגל, אז הרופאים גילו שזה היה טעות. לא היה צריך לקטוע לו את הרגל. סתם קטעו לו את הרגל. אז הנכדים באו, ולא ידעו איך להגיד לו. ובסוף אמרו לו, סבא, תשמע, הרופאים טעו. הוא עשה להם ככה. אין כזה דבר טעות. אם הרגל נקטעה, אז גם בלי הרופאים הקדוש ברוך הוא היה קוטע אותה. כי אם היה צריך לקטוע, אז הקדוש ברוך הוא יחליט שצריך לקטוע. אז זה היה על ידי הרופאים. אבל איך אתם מדברים? כך אומר לנכדים שלו. אתם אפיקורסים. אתם עושים. אתם אומרים, הרופאים טעו. אין טעות. שלח אותם. לא רוצה לשמוע כזה דבר. הגמרא אומרת, כשם ש... מזונותיו של אדם קצובים לו,
כך חסרונותיו של אדם קצובים לו. זה הגמרא בבבא בתרא. והגמרא מספרת על רבי יוחנן. שרבי יוחנן ראה בחלום שהקרובים שלו, אז הם הולכים להפסיד איזה 700 דינרים. סכום גדול. אז הוא כפה אותם לתת לצדקה, איזה נגיד 600 דינרים, חייב אותם. רבי יוחנן היה פה רב של כל ארץ ישראל, חיבר את התלמוד הירושלמי, קרא להם מהר לקרובים שלו, מהר, אני רוצה ככה וככה, יש לי איזה מצוות צדקה שאני עסוק בה, תנו לי ככה וככה. טוב, מפני הבושה, אז הם ככה וככה נתנו לו. טוב, לפני ראש השנה, הוא לא לקח מהם, נגיד הם היו צריכים לתת 700, הוא חלם שהם צריכים לתת 700 שקל מס, 700 דינרים. הוא לקח להם רק 600 דינרים. לפני ראש השנה, אז פתאום הם קיבלו צו, אתם צריכים להתייצב מהר בלשכת המס של המלך. אז הם התחילו להילחץ. מה, זה להתבשל מבפנים, לך תדע מה המלך הולך להעליל עלינו. אז רבי יוחנן אמר להם, אל תפחדו, אתם תצטרכו לשלם שם רק 100 שקל, 100 דינרים. אמרו להם, איפה אתה יודע? אמר להם, אני חלמתי ככה וככה, ובשביל זה אני גם כן לקחתי ממכם 600 לצדקה. אז אין לכם לפחד, 100 יהיה לכם לשלם למלך. אמרו לו, אז היית אומר לנו, אני נותן לך 700 לצדקה. אמר להם, לא, רציתי שתתנו לשם שמיים. אם הייתי אומר לכם שאתם נותנים לזה, אז תאמרי, הייתם אומרים לי, טוב, קח לצדקה ולא לזה. אבל ככה, לא ידעתם. נתתם את המצווה לצדקה לשמה, חסרונותיו של אדם כתובים לו. צריך לדעת, חסרונותיו של אדם כתובים לו. מזונותיו של אדם כתובים, חסרונותיו של אדם כתובים. הכל מלמעלה. אז בן אדם לא יתאמץ, מה? נכון. אין מה להתאמץ. כן? אין מה להתאמץ. אם הוא קצר, מה שקצוב, אין מה להתאמץ. מה שקצוב, מה ששלך, ירדוף אחריך. מה שלא שלך, גם אם תרדוף אחריו, ירדפם ורוח ישיגם. זה לא יעזור. אפשר להתחיל לעבוד מ-12 עד שיש מספיק. בן אדם שיש לו אמונה, אז ככה הוא עושה. סיפרתי פעם, אתם זוכרים על לודמיר. לודמיר, זה היה בצפת. את רוגל לודמיר. אז הבן אדם הזה היה סוחר, היה לו מקולת בצפת, הוא היה פותח את הזה שמה, ככה היה נשאר שעתיים אחרי התפילה, ללמוד את החוק לישראל, את המשנה, אחרי זה הוא בא לפתוח את החנות. בקיץ, אז הוא יותר מוקדם, כי הנץ הוא מוקדם יותר, אז שעתיים אחרי הנץ, בערך 9 הוא כבר מוכן. בחורף זה מאוחר יותר, אז ב-10. פעם אחת הוא קנה חוטי זהב, רדידי זהב, כמות גדולה מאוד. והוא כבר היה לו את השיקולים שלו, אני אמכור, אני זה. אבל שם היישוב היהודי בצפת לפני 100 שנה, לא היה לו מה לעשות עם זה. סתם, הוא נתקע עם זה, לא היה לו מה לעשות עם זה. הוא היה מוכן למכור את זה בפחות ממחיר הקרן, להפסיד, רק להתפטר, זה עומד לו כמו עצם בגרון. את הכסף של הקרן הוא לא רוצה. לא הולך, לא הולך, לא הולך. תקוע. פעם אחת, הגיע איזה ערבי אחד מלבנון. דופק בבית של אשתו, דופק בבית שלו, הוא היה בבית הכנסת. אשתו הייתה בבית, והוא אומר לה, שמעתי שיש לכם רדידי זהב. אני מעוניין להסתכל על הסחורה. היא ראתה שהוא רציני, אמרה לילדה שלה, לכי מהר לאבא בבית הכנסת, תגידי לו, אבא בוא דחוף, יש מישהו כזה אל הזהב. אמא היא רצה, אבא עם התפילין שלו יושב לומד, לא מסתכל לא ימינה ולא שמאלה. אני עכשיו לומד. היא ראתה ככה, הלכה מכבודה ובעצמה. אומרת לו, הלו, יש מישהו עכשיו, כל כך הרבה עוגמת נפש, זה תקע אותך, צייר אותך. הנה עכשיו כבר תתפטר מזה, יש מישהו טוב. אמר לה, אני עכשיו לומד. הוא רוצה שיחכה עוד שעה, שאני אסיים את הלימוד. לא רוצה, כל טוב. היא אומרת לו, אבל הוא ילך. הוא אמר שיש לו עוד חצי שעה, היה לו איזה שיירה שנוסעת ללבנון, הוא חייב ללהר, הוא חייב לנסוע, הוא לא יחכה לנו. תשמע, אתה מאבד פה. הוא אמר לה, אני לא יוצא, לא מעניין אותי. השמיים, זה אני נשאר פה ללמוד. היא אומרת לו, אני מבטיחה לך, בוא עכשיו, תתפטר מהעסקה הזאת, אני מבטיחה לך, הבטחה שלי. שלושה חודשים, כן, שלושה חודשים אני נותנת לך
אתה לא דורך במקולת. כלום. הכל עליי. פרנסה עליי. הכל עליי. שלושה חודשים. הוא היה רגיל שהוא מתעסק בחנות כל יום. היא אומרת לו, אני לא, עליי, עליי. רק תתפטר כל הסחורה הזאת. זה מציק לך כל כך. והנה, הזדמנות פז. אמר לה, אני לא מוכן. אז היא שאלה אותו, אמרה לו, תגיד לי, אני מדברת איתך עם שכל, עם היגיון. אתה מדבר איתי ראש בקיר. אתה לא, לא מוכן. תן לי סיבה. מה, אני מבקשת ממך שלושה חודשים, אני אומר לך, בוא תמכור, אחרי זה שלושה חודשים, אני נותן לך צ'ק פתוח. שלושה חודשים. אתה, לא, אני עכשיו פה. מה ההיגיון בזה? אמר לה, יש לי סיבה. אני לא חייב לענות לך. אני לא בא. את לא תביני אותי. אמר לה, את לא תביני אותי. יש לי סיבה, את לא תביני אותי. טוב, יהיה לך. היא לא מבינה את בעלה. לדעתה הוא צריך השפוז דחוף. אבל... אז היו שם בבית מדרש, האנשים שלומדים, ששמעו ולומדים, והם שמעו את הדו-שיח. אז הם אמרו לו, טוב, אתה אמרת לה שהיא לא תבין. לנו, אנחנו כן נבין. מה באמת העבר? אתה לא בן אדם טיפש. אמר להם, תדעו, יצר רע מגיע פעם אחת. יצר רע יודע, אני יש לי קביעות. כל יום, שעתיים אחרי התפילה, אני יושב. כל יום יהפך העולם, ואני יושב ולומד. הוא רוצה פעם אחת להוציא אותי. אתם חושבים שאחרי פעם אחת זה יהיה הסוף? ויבוא עוד הרבה פעמים. הוא רוצה את הפעם הראשונה. לפתח אתה תרובץ. הוא רוצה רק שתפתח לו את הדלת. תפסיק את הקביעות של הכל יום. ברגע שאין לך את הקביעות של הכל יום, כבר יהיו עוד הרבה כאלה פעמים של הכל יום. אתה בין כך כבר לא בא כל יום, ככה הוא יגיד לי. בין כך אתה כבר לא כך. כשיש לך הצעה, אז בין כך אתה כבר לא כל יום. וזה אני לא מוכן. זה הייתה הסברה שלו. אבל סוף דבר, שבאמת הערבי הוא נתקע שם בצפת עוד שבועיים, והוא קנה את הסחורה פי כמה ממה שהוא חשב לקנות, ממה שהוא חשב למכור אותה. זה במאמר המוסגר בשביל לדעת שמי שיושב ועוסק בתורה, אז הוא לא מפסיד. זה גם צריך לדעת. אבל בהתחלה יצר רע, מראה לך, תשמע, אתה הולך להפסיד בגדול. לא, לא, אני מפסיד. הרי אנחנו אומרים בשמע ישראל שאנחנו מוכנים למסור עצמנו על קידוש השם, נכון? אז אני מסור עצמי על קידוש השם. איפה כתוב שצריך למות על קידוש השם? אני חי על קידוש השם. כתוב שהמגיד אמר למרן לבית יוסף, מרן לבית יוסף היה לו מלאך, שהיה מלמד אותו. אז המגיד אמר לו למרן שהוא יזכה למות על קידוש השם. ככה המגיד אמר למרן לבית יוסף. ומרן היה כבר מבוגר, והוא רואה, תשמע, אין שום כלום, איזה למות על קידוש השם, שום כלום. אז הוא שאל את המגיד באחת ההזדמנויות שהמגיד בא אליו, ואמר לו, אתה אמרתי לי שאני אזכה למות על קידוש השם. איזה עלילות, מעלילים עליי שום עלילות וכלום. אני מסתדר עם כולם טוב, מצוין. אז הוא אמר לו, אתה זכית למעלה יותר מאשר למות על קידוש השם. אמר לו, מה? אמר לו, לחיות על קידוש השם זה יותר. למות על קידוש השם זה פעם אחת. פעם אחת הוא מת, ודאי הוא למעלה בשמיים, ליד רבי עקיבא וחבריו שמסרו עצמם על קידוש השם, זה נכון. אבל לחיות על קידוש השם, זה כל רגע ורגע אתה חי על קידוש השם. זה לא משהו חד פעמי, זה דבר שמתמשך. לחיות על קידוש השם, זה פי כמה וכמה. אז אתה צריך לדעת. המזונות של האדם קצובים. חסרונות של האדם קצובים. לכן בשביל זה הבן איש חי כותב. אדם שנותן לצדקה, אז הוא אומר עד רבה. אומר, כי תבנה בית חדש, ועשית מעקה לגגיך, אומר, ולא תשים דמים בביתך. אומר, לא תשים דמים בביתך. אל תגיד, טוב, זה אני רוצה לשמור לעצמי. אומר, כי ייפול הנופל ממנו. מה שצריך ליפול מזה, בין כך ייפול. או פנצ'ר בגלגל, או לזה, או לזה. כי ייפול הנופל, בין כך ייפול. אז לפחות, בן אדם שנותן לצדקה, זה גם נפל, וגם הרוויח צדקה. לא נתן לצדקה, אז זה נפל, אבל לא היה לו שכר לצדקה. חסרונות של אדם קצובים. אז הוא אומר ככה, בשמיים רואים, אנחנו הקצבנו לבן אדם הזה שהוא צריך לקבל 100,000 שקל. מתוך זה, זה 100,000 ברוטו. מתוך זה צריך לרדת לו 26,000 שקל. נגיד, 26,000 שקל. אם הבן אדם נותן לצדקה, נתן, נגיד, נתן 20 לצדקה, אז... שם למעלה בפנקסים ירוד שמע, כבר נחסר לו 20,000, אנחנו צריכים להוריד לו השנה רק 6. אין מה לעשות. מה, תוריד לו יותר?
קצבנו לו שלהוריד לו צריך רק 26, ו-20 הוא נתן לצדקה, אז כבר נחסר ממנו 20, אז רק 6 צריך לרדת ממנו. אבל אם לא, הוא לא הוריד 26, אז מהשמיים ימצאו כבר את הטכניקות איך להוציא ממנו. כשהם רוצים להוציא, אז גם אם זה יהיה חדר אטום, יוציאו כמו שצריך. יש את כל השיטות. אבל לדעת, בכל אופן, הכל מלמעלה. הקדוש ברוך הוא מכוון, מסדר, משנה העיתים, מחליף את הזמנים. כמו שהגמרא אומרת, בן אדם כשהולך לישון, הוא לא דואג על הנשמה שלו שלא תחזור למחר בבוקר. אז למה על הכסף הוא דואג? מה יותר חשוב, הנשמה שלו, החיים שלו, או הכסף שלו? למה הוא קורא את זה? זה לשמירה, זה לשמירה. שתחזור לו, נכון, זה, בסדר, הוא מבקש. אם לא חזרה, הלכה מדרישה. ודאי, זה לשמירה. כמי שקורא קריאת שמע על מיטתו, הגמרא אומרת, כאילו אוחז חרב פיפיות בידו, 60 גיבורים סביב להם גיבורים מלחמה. מי שקורא קריאת שמע על המיטה, מזיקים בדלים ממנו, מתרחקים ממנו, המזיקים. כמו 60 גיבורים מסביב למיטה שלו, מי שקורא קריאת שמע. אבל ראית פעם שבן אדם שהוא מפחד לזה, אז הוא לא הולך לישון? בן אדם הולך לישון, אתה אומר בידך הפקיד רוחי, פדית אותי השם אל אמת. אז אתה מפקיד את הנשמה שלך, את הדבר הכי יקר לך אתה מפקיד בידי הקדוש ברוך הוא. אז מה? מן ליעיב חיה, יעיב מזונה. מי שנותן חיים הוא נותן מזונות. רק בזה צריך גם כן להאמין, צריך גם כן לסמוך עליו. אבל זה פשוט וברור ככה. מן ליעיב חיה, יעיב מזונה. מי שרוצה יכול לראות, תמיד הרב חיים היה אומר, תסתכל אחורה, סע קדימה. תסתכל אחורה, תראה מי דאג לך עד היום. סע קדימה, מה אתה דואג? איך היית עד היום? פעם אחת היית רעב ללחם? פעם היית צמא ליין? היה כזה דבר? זה אולי כן, אבל צמא למים לא. אולי רק בתשעה באב וביום כיפור. היית צמא למים ולא יאכל. היה מים, אבל לא שתית. טוב, בובליל. בגלל הציווי. אז אם לא היה, אז מה אתה דואג? תהיה, מנדיעים חיי, יאיב מזונה. מי שנותן חיים נותן מזונות. רק נכון, בן אדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו. נכון, בן אדם צריך לעשות את ההשתדלות. בסדר? תעשה את ההשתדלות. שתהיה ברכה, אבל זה כן, אבל לא לחשוב שזהו, זה סוף פסוק. ולהפך, אם אנחנו, אם בן אדם כל כך תורח פה בשביל לדאוג, בשביל מה אתה דואג? תשמע, אני חייב מזונות, אני צריך פרנסה, אני צריך בית, אני צריך זה. שכנתא, ארנונה, כן. תשמע, מים. כל הדברים האלו, אם בן אדם דואג לדברים האלו, זה 70-80 שנה, זה הדברים של פה, העולם העובר. אז בן אדם לא ידאג למעלה, שם זה חיי נצח. אם בן אדם, אם אנחנו מבינים בשכל שלנו, שבן אדם שלא דואג לעצמו פה, אז הוא לא יהיה מסודר. איך תסתדר? אתה לא דואג לעצמך. אז למה בן אדם לא מבין שאם הוא לא ידאג לעצמו למעלה לשמיים, אז הוא לא יהיה מסודר? פה, שזה סתר העובר, העולם עובר, ימיו כצל עובר, אומר המדרש, כצל, לא כצל כותל ולא כצל אילן, אלא כצל עוף הפורח באוויר. כמו עורב, ראית אותו פעם, עוף באוויר, ראית את הצל שלו על המדרכה, כמו הצל של העורב שעובר, ככה החיים של האדם עוברים. ובכל זאת, כמה בן אדם תורח? בשביל, אני צריך להיות מסודר, מה, אם אני לא ידאג, אז אני לא יהיה מסודר, ומה אני אחיה? אז זה כן, ולמעלה, אם לא תדאג איך תהיה מסודר, איך בן אדם יהיה מסודר, נכון? כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אמרתי את זה כמה פעמים. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, נכון? כל אחד יש לו חלקה. שאלה אם אתה עושה בחלקה הזאת. יש אדם שיש לו חלקה, הוא בנה את החלקה, קיבל דונם, בנה שמה וילה, שתי יחידות דיור, חנייה, גדר יפה מסביב, תענוג, אתה מגיע לשמה, מלכות, איזה יופי. יש בן אדם, קיבל חלקה, השאיר אותה ככה כמות שהיא על שדה איש עצל עברתי ועל כרם אדם חסר לב והנה עלה כולו כמשונים, כוסו פניו חרולים וגדר אבניו נהרסה. אתה מגיע אחרי תקופה, אתה רואה מימין, זה קיבל דונם, בנה פה יחידות דיור, איזה יופי. זה משמאל, בנה ככה וככה. זה משמה, בנה ככה וככה. זה מאחוריי, בנה. ופה בדיוק באמצע, תקוע פה איזה חלקה. עם קוצים, דרדרים,
מה זה? לא מתביישים. מה, מי לא התבייש? אתה צריך להתבייש. אתה קיבלת פה חלקה. תעבד את החלקה. תזמין לפה מודדים, תזמין אדריכל, מהנדס, קבלן, תבנה, יהיה לך פה בית. מה? זה לא נוחת לבד. בן אדם למעלה מקבל חלקה. כן, תקבל חלקה. יגיע אחרי 120, אדוני, זה החלקה שלך. מה זה החלקה? מה אני אעשה פה? חביבי, זה מה שבנית לעצמך. זה אתה בנית. מה אני בניתי? מה, איפה? אז טוב, עכשיו תתנו לי לבנות. עכשיו מאוחר, עכשיו כבר לא בונים. למה אתה בונים? למה אתה היית צריך לדבר עם קבלני בניין? אז היית שולח מסעיות בטון, היית שולח עוד תפילין, עוד שבת, עוד... שם היית שולח, היית מגיע למעלה, אתה מגיע, אתה לא אורח, אתה הבוס, אתה בעל הבית, אתה נכנס? כן, אדוני, מה אתה צריך? מלאכי השרת היו צולים לאדם הראשון, בשר, יין המשומר מששת ימי בראשית, נותנים לו. אתה נזר הבריאה, אתה הכל, זה בשבילך, אם לא בשבילך, אז בשביל מי? אתה בעל הבית, זה אם בן אדם יכין. הבן אדם לא הכין, אז מאיפה יהיה? אם פה בן אדם מבין שאם הוא לא מכין אז אין, אז איך למעלה יהיה אם הוא לא הכין? וזה בן אדם בונה עוד בלוק ועוד בלוק ועוד בלוק. כל מצווה שבן אדם עושה, עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, בזה אז בן אדם בונה לעצמו. אדם תמיד בונה את העולמות, בונה עוד עולם ועוד ועוד ועוד. זה המצוות, זה המעשים הטובים שאנחנו עושים. כל דבר שאדם עושה, אז הוא משלים לעצמו את החלוק, כמו שאמרנו שבוע שעבר, החלוק הרוחני שיש לו, את הבית הרוחני שיש לו, מסדר לעצמו את החלקה שיש לו. זה החלק האמיתי, זהו. כל המצוות והמעשים, בשעת פטירתו של אדם, אין מלווים לו לאדם, אלא מצוות ומעשים טובים. לא משנה, הכל זה אגדות. מה היה זה היסטוריה. כמה עושר, כמה נכסים, כמה נדלן, כמה חלקות, כמה בניינים פה, בניינים שם. זה היה, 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 היה. עכשיו, תכלס, בשטח, מה יש? רק מצוות ומעשים טובים. וככל שיש לו עוד יותר מצוות, עוד מעשים טובים, אז הוא עשיר יותר. ואז פתאום מסתובב אחורה, אוי, כל כך היה לי, יכלתי לאסוף, למה לא אספתי, למה לא אספתי? עכשיו אתה אומר, עכשיו אתה נזכר, ככה זה, ואדם, אבל, כן, אתם מכירים את המשל, שהמלך אמר פעם לאיזה מישהו, אמר לו, הציל את המלך, המלך אמר לו, בוא תיכנס לבית גנזי, יום אחד, מבוקר עד ערב, הכל, תעמיס. אתם יודעים מה זה להיכנס יום שלם לבנק ישראל? לא יודע, לא הייתי שם אף פעם. אבל לא יודע, למקום, נגיד, איפה שמדפיסים שם את השטרות, כמה השטרות? אדומים? זה השטרות הכי גדולים. מה השטר הכי גדול שיש? אדום. אדום, אדום. אדום, אדום. בסדר, האדום האדום הזה. שק אחד מספיק. כן, אתה מגיע, אומרים לבן אדם, תשמע, הבן אדם הזה, יש לך... שתי דקות. מספיק למה? סוג אחר. למה מספיק? מיליון שטורות, לא מספיק לך? לאכול את אותו יום, לאכול את כל השנה. מיליון שטורות של מתי? מספיק למה? טוב, הבן אדם קיבל את המתנה מהמלך. אמר, אדוני המלך, אני מגיע. לילה לפני כן הוא כבר לא ישן. סידר כמה מסעיות, צמד טריילר שם ליד הארמון של המלך. והוא, הלב שלו כבר כמעט יוצא מהתרגשות. רק... הוא רואה שכבר, זהו, עלה השחר, יש לו כבר את האישור להיכנס, הוא כבר נמצא שמה, אפילו לא יודע להביא איתו איזה שק שינה או משהו, נמצא שמה, שהוא לא יאבד שום דקה. הוא מגיע, הדלת נפתחת, הוא נכנס לארמון, כבר, הוא שיכור מריח. עוד לא רואה, הריח הראשון. איזה ריח, איזה ארוחת בוקר, תשמע, לילה שלם אני רעב, הלב שלי יוצא כמעט. תשמע, מה יקרה אם אני יושב לאכול? מה יקרה אם אני מתפנק עכשיו על איזה ארוחת בוקר? הוא הולך לפי הריח, הוא מגיע, הוא לא מאמין למראה עיניו. בחלומות הנעימים הוא לא חלם על זה. איזה סוגים של אוכל. כל סוגי החביתות, השקשוקות, העיניים, הרגליים, הכל הוא רואה שם. וואי, איזה יופי. אפשר? כמה שאתה רוצה. כמה זה עולה? בחינם, רק תיקח. מה אתם אומרים? זה אמיתי או בחלום? הוא לוקח, אוכל. לחם, יש לו את כל סוגי הלחמים. יושב, אוכל, אוכל, אוכל. הוא לשתות, מגיעים לו, מה אתה רוצה אדוני? קח את זה, קח את זה, קח את זה. מסתכל על השעון, וואי, שעה עברה. לא משנה, יש לי עוד. יש עוד הרבה זמן, יש לי עוד. כל היום לפניי. הוא ממשיך, הוא כבר עייף כבר, שתה קצת יין. הוא ממשיך, פתאום הוא שומע איזה מוזיקה.
וואי, איזה גיטרות, כינורות, איזה... מנדולינות. צנטרים, מנדולינות, אורגנים, וואי, איזה להקות יש שם, הוא ככה מאופנת. ככה, עוד שעתיים עברו. הרי זה הוא מסתכל, עובר, עוד איזה תצוגה של לא יודע מה, כל מיני אומנים, מסידים לב לב, מה זה הוא? חמש דקות האחרונות, וואי, עוד חמש דקות אני יוצא, מה תחיל לרוץ, רץ, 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 רץ. בדקה האחרונה הוא בא להיכנס פתאום, סטופ, אדוני, צא החוצה. מה צא החוצה? לא הספקתי לאסוף כלום. היה לך יום שלם לאסוף, לא אספת איזה בעיה שלך, הוא יוצא החוצה, וואי, מה עשיתי? אם הייתי אוסף יום שלם, את כל הארוחות בוקר האלה הייתי יכול לאכול, כל החיים שלי, אני והנכדים שלי. את כל המוזיקות האלה היה לי לעולמי עד, את כל התצוגות האלה היה לי בכיס, מה עשיתי? הוא מחר עכשיו, ככה זה. היום שלנו, החיים של האדם, ימיו כצל עובר. כמה שבן אדם מנצל, כמה שאתה חוטף, פה זה בזול. שמה זה שווה יקר, פה זה בזול. אבל יצר רע, הוא בא לך, אני בא לך, צריך את זה, צריך את זה, צריך את זה, צריך את זה, צריך, צריך, צריך. שזה צריך גם כן להסתובב עם איזה מבוטה בכיס, ומדי פעם לתת לו, שתוק עכשיו, תן לי מנוחה, אני רוצה עכשיו שקט, יושב, אני צריך את התפילה שלי בשקט, צריך את הלימוד שלי בשקט, זה אל תיגע. רוצה לעשות שלום, אני לא נוגע לך בדברים שלך, אתה אל תיגע לי בדברים שלי. אני אתן לך, תן לו תצומי שלו, אבל שהוא ייתן לך תצומי שלך. אבל זה הזמן, זה קבעת העיתים לתורה. למה אני אומר קבעת העיתים? קבעת זה מלשון לגזול. צריך לחטוף. אם אנחנו לא חוטפים, אז יצר רע חוטף. כמה פעמים הזכרתי את מה שהרבי מקוצק היה אומר, יצר רע מסתובב עם סכין, ככה ליד הגרון של האדם, כל רגע הוא רוצה לערוף לו את הראש. אז אחד התלמידים אמר, הרב, אני לא מרגיש את זה. אמר לו, כי הוא כבר ערף לך את הראש. בשביל זה אתה לא מרגיש את זה. ככה יצר רע רוצה תמיד, הוא לא הולך לישון אף פעם. הוא תמיד רוצה להרוג את הבן אדם, תמיד הוא מחפש לבלבל אותו מוח, לשגע אותו בזה, לשגע אותו בזה, לבטל אותו, לא אל תבוא, בן כך אתמול לא היית, היום אל תבוא, אתה לא תבין, אתה לא תעשה, אתה אל תלך, אתה היום מצונן, אתה היום בטיח, נעליים, קשקושים, תמיד. צריך להסתובב, הוא מסתובב עם סכין, אנחנו נסתובב גם עם גרזנים. לא לפחד, שבע יפול צדיק וקם, לקום, ליפול כולם נופלים, אבל לקום, זה החוכמה. לקום, הם הקרוב ונפלו ואנחנו קמנו ונתעודד. זה מי שבא להתאר מסיים בידו, השם יעזרנו. אני חמיני אבל הקשה אומר, צעק את הולכו לזכות את ישראל, לפיכך הרבה...